חבר'ה, בן אדם האחרון, תראו תעלות, זה מטורף. עכשיו אנחנו מנסים להרוג אותו פה מחוץ לפנייה. הוא מטורף, יש לנו את הגודזילה, את הדברים האלה. אוקיי, אצלנו הוא הציע את הגודזילה. יאללה, בוא נתחיל. שיט, הוא מתקמפר על למעלה. אולי באטל רויאל? אולי נו, ויקטורי רויאל? בבקשה. תן ניצחון אדיר, תן. הוריד לו עוד 10 נקודות. עוד שנייה באטל רויאל. מה אני רואה? עוד שנייה באטל. דורי, אתה לא שמת בגדיה. באמת. באטל! ויקטורי רויאל, חבר'ה. זה היה ניצחון מטורף לאדיר. יאללה, אדיר, יא גבר.